ערב טוב, אנחנו כאן בירושלים, בקמפוס הספורט על שם משפחת קראפט. דרבי ירושלמי, חנוכה בול, מורדי יהודה נגד אריות, ביג בלו ירושלים. אנחנו רואים כאן את המורדים מתחילים בריצות. הריצה הראשונה די הצליחה, הריצה השנייה קצת פחות. אבי לנדסמן עם הנסיעות הראשונות. יהודה מנדלוביץ, הקורטרבק של המורדים, מוסר את זה ארוך לירושלמי, והוא תופס את הכדור והוא מתוקל על ידי מספר 20, זאבי קורניצר, דניאל ירושלמי, תפיסה יפה לפתיחת המשחק, והרבלס כבר נמצאים ליד האנזון של ירושלים. הם נמצאים על קו ה-13 של אריות ירושלים, 13 יארד להגיע עד לטאצ'דאון ראשון. זאבי קורניצר עם התיקול. אנחנו רואים פה עוד ריצה של לנדסמן, ואנחנו רואים פה תיקול של מספר 18, ו... לא, אין דגל. אנחנו, כאמור, ריצה של אבי לנדסמן, תיקול של ישראל ורפל. והשעון רץ, אנחנו הגענו לקו ה-10 של ירושלים. אנחנו 10:22 דקות לסיום הרבע הראשון, קצת מעל דקה וחצי מפתיחת המשחק. מורדי יהודה, מה שנקרא knocking on the door. עכשיו אנחנו בדאון שני. עוד ריצה פנימה, עוד תיקול של וורפל, ריצה של לנדסמן, תיקול של וורפל, בדיוק כמו המהלך הקודם. והמורדים לא הצליחו להתקדם. אנחנו נמצאים בדאון שלישי ושבע יארד להשיג, יש עוד דאון ראשון להשיג לפני הטאצ'דאון. כאן בחנוכה בול המסורתי, מי שפספס את הדלקת הנרות לפני המשחק, אז הדלקנו פה את שלוש הנרות. רץ שמאלה ומחפש רסיבר את ירושלמי, ויש לנו טאצ'דאון של מורדי יהודה. יהודה מנדלוביץ עם המסירה, דניאל ירושלמי עם התפיסה. 9:27 לסיום הרבע הראשון, יותר נכון 2:33 לתוך המשחק. 6-0 למורדי יהודה, הקבוצה הביתית שלנו הערב. מסירה לכיוון הארי גולד, לא בכיוון, 6-0 למורדי יהודה. פתיחה ממש ממש יפה וטובה למורדי יהודה, קבוצה שבהחלט לא הפייבוריטית היום, למרות שמדובר בשתי קבוצות הבלתי מנוצחות היום. מורדי יהודה עם מאזן 3-0, אריות ירושלים עם מאזן 2-0, אבל מורדי יהודה סבלו כמה פציעות מתחילת העונה, גם הקורטרבק הפותח חיים אהרון, גם הרוקי המבטיח גדעון חזוני. ואנחנו... של אייקי בודנר, המורדים אוהבים לעשות אונסייד ולכן האריות נערכו בהתאם, אבל האריות הצליחו ליפול על הכדור. אנחנו ננסה לראות מי זה. זה היה עידו בן דיין, אחד השחקנים הוותיקים של אריות ירושלים, והוא נופל על הכדור בשטח של מורדי יהודה. אייקי בודנר עם הניסיון לאונסייד, ועידו בן דיין משתלט. אנחנו, אריות יתחילו בקו ה-38 של המורדים.
38 יארד להשיג בשביל טאצ'דאון משווה, או לנסות לקחת את היתרון. דוד אבל הקורטרבק של הראיות ירושלים, ה-MVP של שתי העונות האחרונות, לידו אפי מישן, ומסירה קצרה סקרין לג'רום וויטליק, ותיקול של מספר 5 חזקי תומר ומספר 88 זאב אופמן. הראיות נמצאים בקו ה-32, התקדמו 6 יארד, עכשיו ריצה של אפי מישן, והוא נעצר על ידי אוריה לוברבום ואייל פרנקפורטר, והוא לא הצליח להשיג את הדאון הראשון, נראה שהוא השיג יארד אחד בלבד. כן, אנחנו נמצאים בקו ה-31. יארד אחד לאפי מישן, דאון שלישי, 3 יארד להשיג לאריות ירושלים. יש לנו 4 רסיברים לירושלים, רנינג בק אחד, ובואו נראה מה אריות ינסו לעשות עכשיו. אבל מנסה לרוץ, ולא, עדיין מחפש את המסירה, ומסירה לא מושלמת. ניסיון המסירה למספר 88, איתן נבון. אנחנו עם 8:08 לסיום הרבע הראשון. עדיין 6-0 לטובת מורדי יהודה. דאון רביעי, 3 יארד להשיג לירושלים. ויש כאן דגל, יש מצב לפול סטארט של ההתקפה, אנחנו נחכה ונראה. אין עבירה, השופטים ביטלו את הדגל, אז האריות יקבלו את הניסיון הרביעי עם 3 יארד. ושעון המלאכים יהיה עכשיו 25 שניות שהתחיל. לאריות יש הרבה מלאכים שהם יכולים לעשות, הם יכולים לעשות ריצות, הם יכולים לעשות מסירות קצרות. אני הייתי מהמר דווקא לריצה של דוד אבל, אבל בואו נראה, אלן טובר נמצא גם בבקפיל לחסום לטובת מישן או אבל, אבל לא, הם הולכים למסירה, והיא מושלמת לאזי ג'סקי וג'ייסון הס, ויש שם דגל של לייט היט לאחר המהלך. זה יהיה על מספר 88, זאבי הופמן, עבירה מיותרת של המורדים. זה יהיה 15 יארד אחרי המהלך. אז יש לנו כאמור מסירה של אזי ג'סקי שתוקל על ידי ג'ייסון הס לאחר שהשיג את הדאון הראשון. Late hit, 88 defense. It's half the distance to the goal from the end. כמו שהשופט הראשי צחי לוז הסביר לנו כרגע, לאחר המהלך יש לנו עבירה אישית, personal foul, נגד מספר 88 זאבי הופמן. זה ייקח את המורדים חצי, את האריות חצי מהמרחק עד האנד זון. אנחנו עדיין ב-6-0 למורדי יהודה, בקו ה-12 נמצאים כבר אריות ירושלים, מסירה קצרה לג'רום וויטליק, וחזקי תומר, מספר 5, מצליח להדוף אותו החוצה אחרי, נראה כמו 2 יארדים, הוא הגיע לקו ה-10 של המורדים. דאון שני, 8 יארד לאריות. ממשיכים בפורמיישן עם 3 רסיברים טריפס מימין, רסיבר אחד בודד, אזי ג'סקי משמאל, אפי מישן בבקפילד עם דוד אבל. אבל מסתכל ימינה, מנסה להבין את ההגנה, והוא שומר את הכדור לעצמו ורץ שמאלה,
עובר את הופמן ורץ החוצה. כמעט, כמעט מגיע לאנזון, נראה שהוא הגיע לאזור קו השלוש, ואנחנו בניסיון בדאון שלישי. דאון שלישי ויארד אחד בודד להשיג. אנחנו עם 6 דקות 20 שניות לסיום הרבע הראשון. כאן בחנוכה בול, דרבי ירושלמי, אריות ירושלים, בחסות ביג בלו טראבל של ברי ליבן נגד מורדי יהודה. הבן נותן את הכדור למשען והוא מתוקל על ידי לוברבום ואייקי בודנר, והוא משיג את הפרסט דאון אבל לא את הטאצ'דאון. צוות השיפוט שלנו הערב בראשות צחי לוז, דניאל פוטר, רענן בן בינה, שימי גונן, ואבל לוקח את הכדור, שומר זה לעצמו ומתוקל על ידי אייקי בודנר, זה יירשם בתור סק, החזיר אותו אחורה. אייקי בודנר רוקי שעלה שנה מליגת הנוער, מקבוצת לוחמי יהודה, קבוצת הבת של המורדים. שחקן שיכול לעשות הרבה מאוד דברים, אנחנו רואים אותו בתור בועט, בתור פנטר, בתור ליינבקר בהגנה, בתור רנינג בק, טייט אנד בהתקפה. שחקן שהוא לא הכי טוב בעולם באף דבר אחד, אבל מספיק טוב בהרבה מאוד דברים, והוא מוסיף ערך, מוסיף הרבה מאוד ערך לקבוצה של המורדים. אבל עם ניסיון המסירה, ויש לו רסיבר מאחורה, זה ג'סקי שלא מצליח, כיסוי שם של הס, אבל ג'סקי לא מצליח להשתלט, ואנחנו כבר מדברים על דאון שלישי, 3 יארד יש להריות להשיג עד האנזון, עוד 2 ניסיונות להשיג אותם, אנחנו עדיין ב-6-0, 4 דקות 45 שניות לסיום הרבע הראשון. המורדים מקבלים קצת עידוד מהקהל, מהספסל, רוצים לעצור. צריכה תיקון טעות, זה לא היה איזי ג'סקי, זה היה משה שיר, עוד רוקי שאלה, מהנוער. גם מהנוער של הלוחמים, והנה יש סנאפ לא טוב, הבן מצליח להשתלט, והמורדים לא יגיעו אליו בזמן. הוא מוצא את אפי משאן, טאצ'דאון, אבל יש דגל, יש דגל, אני הייתי מאמר על... Pass interference נגד התקפה, אבל זה אימור שלי. לא, יש לנו illegal man downfield. שחקן קו התקפה היה יותר מדי מעבר ל-line of scrimmage. זה נפוץ במהלכים שנקראים broken plays. Illegal man downfield. Offense. Number 98. Was covered. 5-yard penalty. Repeat your down. כמו שאמרנו, היה illegal man downfield, לא מדובר בשחקן קו פנימי, יש פה פסק זמן של העריות, הם מנסים להבין מה הפשר העבירה, העבירה היא פשוטה מאוד. היה illegal man downfield ששחקן שהיה מכוסה, covered ב-line of scrimmage, מה שגורם לשחקן גם שהוא לא internal lineman, גם שהוא עם מספר שהוא eligible, הוא עדיין אסור לו להיות downfield אם הוא covered up. אז הריות הולכים 5 ירדים אחורה, דאון שלישי, 8 ירד להשיג לאנד זון. אנחנו כאן 4 דקות 10 שניות לסיום הרבע הראשון. אנחנו עדיין בפסק זמן שהריות לקחו כדי להבין את פשר העבירה. זמן להתקפה להיערך מחדש, גם להגנה להיערך בנוסף. Hey.
ואנחנו בסוף הפסק זמן. דאון שלישי, 8 יארד, אבל עם אפי משען בבקפילד, משמאל משה שיר, ואבל נס על נפשו, מחפש את שיר, והעריות חיפשו עבירה, אין דגל, דאון רביעי לעריות. לאחר ההתקפה הזאת, בין אם מסתיים בטאצ'דאון, בין אם מסתיים אחרי הדאון הרביעי הזה, אנחנו נפסיק את השידור לטפל בנקודה טכנית, להעלות את לוח השידור למסך שלכם, ואז אנחנו נחזור אליכם תכף ומיד. כאמור, בסוף ההתקפה הזאת, בין אם היא תסתיים בטאצ'דאון, בין אם לאו, אנחנו נצא להפסקה לעניינים טכניים, ומסירה ארוכה לוויטליק לא מושלמת, אנחנו יוצאים להפסקה. אנחנו חזרנו כאן, פספסתם בדיוק מהלך אחד, ריצה של לנדסמן מהאמצע, תיקול של מורדי צ'רנוביץ, אנחנו בדאון שני, 8 יארד להשיג, הנה יש לנו מסירה הצידה לארי גולד, אבל יש שם פאמבל, לייב סקלר גרם לארי גולד להשמיט את הכדור, ומי שמשתלט הוא מורדי צ'רנוביץ, 2:44, ויש לנו כבר טרנובר מוקדם מאוד למורדים. יש לנו את לייב סקלר שגורם לפאמבל הזה. מורדי צ'רנוביץ משתלט על הכדור, והאריות מקבלים את הכדור בקו ה-15, ויש להם ניסיון לחפות על התקפה שהם לא הצליחו ולעשות בכל זאת נקודות. אבל, אבל רץ, עובר את, בסוף רץ החוצה, עובר את הקורנר מספר 3, ספטנר. אז ריצה של אבל, רץ החוצה. והאריות נמצאים עכשיו בקו החמש, הם השיגו את הדאון הראשון, first and goal מקו החמש. אנחנו עם 2.5 דקות לסיום הרבע הראשון, האריות, הנה מסירה קצרה לאפי משען, והוא מוצא החוצה על ידי הגנה של המורדים. מי שהיה שם זה בעיקר זבי הופמן, שעשה עבודה יפה למנוע את הטאצ'דאון. אפי משען עם המסירה מאבל, זאב הופמן עם התיקול, והאריות על קו השער, קו האחד ממש של המורדים. יש לאריות עכשיו 3 ניסיונות לעשות יארד אחד, להיכנס לתת. הלל גולדשטיין נמצא בתור ווינג.
הנה אבל, נראה שהיה שם איזשהו בלבול, אבל מתוקל, והוא משיג את הטאצ'דאון, לא תקלו אותו בזמן, טאצ'דאון לאריות ירושלים, דקה 49 לסיום הרבע הראשון, והאריות משווים את התוצאה 6-6. הראיות השנה בינתיים ממש לא משהו בהמרות, בניסיונות לשתי נקודות. בוא נראה אם במשחק הזה הם הצליחו קצת לשנות את מזלם. יש כאן פורמיישן מאוד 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 צמוד, ויש כאן delay of game, עבירה נגד הראיות. אופנס, 5 yards penalty, repeat the try. אבל מחפש מסירה עכשיו, יש לו עכשיו 8 יארד, מוצא את שיר, ולא מצליח, הס עם הכיסוי, ואנחנו נשארים בשוויון. עכשיו הראיות יעלו לביתה. הלל גולדשטיין הולך לבעוט עבור ירושלים. הירושלמים בינתיים ניסו 8 מסירות, 6 ריצות, מנסים לשמור על איזון. המורדים לעומת זאת עם 6 ריצות ו2 מסירות, שאת 2 המסירות הושלמו. משחק קצת יותר קונסרבטיבי, אבל בינתיים מצליח להם, ואנחנו בשוויון עם דקה 49 לסיום הרבע הראשון. הלל גולדשטיין בועט באוויר, 82, דניאל ירושלמי תופס את הכדור והוא מתקדם, ויש לו עוד, והוא מתוקל בחלק המגרש של ירושלים, מתוקל על ידי שלמה שולץ. עוד ריצה של לנדסמן, והוא מתוקל על ידי וורפל שוב. ויש לנו כאן דגל לעבירה, כנראה אנחנו מדברים על פול סטארט. פול סטארט, אופנס 32, זה 5 יארד פנלטי, ריפיט סקנד דאון. Yeah.
יש לנו פה ריצה של בודנר, מי שמתקל שם זה לייב סקלר, והמורדים לא מצליחים להתקדם בכלל. אנחנו עם 34 שניות לסיום הרבע הראשון, דאון שישי, third and long, 13 יארד להשיג. מנדלוביץ מחפש את ירושלמי, מוצא אותו, קורניצר, ונראה שהוא לא השיג את הדאון הראשון, אבל הוא קרוב מאוד, קרוב מאוד. בואו נראה איפה הם מסמנים, מסמנים בקו ה-29 של עריות ירושלים, ואנחנו נמצאים בדאון רביעי. והספיקו מהלך, ויש גם עבירה כנראה, ומסירה לירושלמי! והוא משיג את הפרסט דאון ועוד עבירה ככל הנראה נגד ההגנה, אבל לא בטוח בכלל. כן, עבירה נגד ההגנה, התקפה תוותר offside, על המהלך הזה. Defense, penalty is declined. Result of the play is the first down. אנחנו בסוף הרבע הראשון, היינו צריכים להזכיר לצוות השיפוט שנקבע הרבע הראשון, ולכן אנחנו נעבור צדדים עכשיו. המורדים הגיעו קרוב מאוד לאנזון של ירושלים. ואנחנו נראה עד לאיפה שהם הגיעו, אני לא ראיתי, אנחנו נראה איפה השופטים נעמדים ושמים את הכדור. ואנחנו בסוף הרבע הראשון, מכאן נראה שהמורדים הגיעו לקו ה-11 של ירושלים. זה יהיה דאון ראשון לתחילת הרבע השני. דאון ראשון ועשר יארד מקו ה-11 למורדי יהודה עם תחילת הרבע השני. דאון ראשון, אנחנו רואים פה חיבור יפה מאוד בינתיים של מנדלוביץ עם ירושלמי, ריצה של ארי גולד, מי שמתקל אותו שם הוא סול רוטמן, שאול רוטמן בעברית, וזה יהיה להפסד יארדים. משחק הריצה של המורדים נראה שלא משיג יותר מדי, הוא פשוט מה שנקרא Keep the defense honest. בינתיים תשעה אחרי ריצה שהניבו 13 יארד בלבד, אבל כל ארבע מסירות הושלמו. 69 יארד בהחלט מספק את הסחורה, אם האריות לא יצליחו לסגור את ירושלמי, את המסירות של מנדלוביץ, אז אנחנו הולכים לראות פה, הנה, ואנחנו רואים פה שולץ עם העירות, דיברנו לעצור את מהלכי המסירה, אנחנו רואים פה שולץ עדיין רץ, והוא מוצא חולצה לידי לנדסמן, יירט את הכדור ממש על קו השער, ושולץ, בנימין שולץ כבר מוביל את הליגה באינטרספשנים השנה, וזה לא קרוב בכלל אחרי הארבעה שהוא נתן במשחק הפתיחה.
בסוף הוא מתוקל על ידי אבי לנדסמן, הרנינג בק, שממש ממש מנה טאצ'דאון, היה האחרון ששולץ היה צריך לעבור. אז אנחנו במהלך השני של הרבע השני. הריות ירושלים במרכז המגרש עם הכדור והמומנטום אצלם. פיץ' אחורה לאפי מישן, והוא מתקדם עדיין על הרגליים. בסוף מתוקל שם על ידי קבוצה, על ידי הס, תומר ורפי פרידמן, דאון ראשון. ואנחנו רואים שאפי מישן השיג 13 יארד במהלך הזה. הריות נמצאים על קו 27 של המורדים, ואנחנו בדאון ראשון מחודש להריות ירושלים. הנה, אינסייד הנד אוף, ומי שעוצר את ג'רום וויטליק שם, מספר 24, ג'ייסון הס. הם בנו על הפיץ' שהם עשו אפי מישן, עשו הטעיה לאותו פיץ' ונתנו הנדאוף לצד השני לווייטליק. מהלך יפה, אבל סך הכל תגובה יפה של ההתקפה של המורדים, שנתנו להם להשיג 3 יארד בלבד. טריק פליי כזה יכול ללכת להרבה יותר. דאון שני, 7 יארד לאריות ירושלים להשיג, אבל אנחנו כבר ב-4 דאון טריטורי, וספר המהלכים פתוח. אבל מחפש את המסירה, לא ברבם רודף אחריו, והופמן מוציא אותו החוצה, לא לפני שהוא משיג 2-3 ירדים בעצמו. אבל משיג 2 ירדים, ואנחנו בדאון שלישי, 5 יארד להשיג. משה שיר כאן משמאל, לבד, מספר 22 מימין, טובר, וויטליק ונבון. אבל בבקפילד עם אפי מישן לידו. ואבל שומר את הכדור, פיץ' למישן, הס מוציא אותו, והם לא השיגו את הדאון הראשון. זה היה ממש מהלך אופשן. מישן עם הריצה, הס עם התיקול. אנחנו נמצאים בקו ה-21, השיגו יארד אחד בלבד. דיברנו על זה שהמורדים, יש להם יכולת להגיב מהר, לקרוא את המהלכים, והם מגיבים יפה מאוד. עכשיו לליונס יש להשיג, לאריות, 4 יארד. בדאון רביעי, אפי מישן עם הריצה, לוברבום, יש פה פאמבל, אוריה לוברבום גורם לפאמבל, ומי שמשתלט הוא חזקי תומר, ועיבודי הכדור גורמים למטוטלת המומנטום לזוז לכיוון המורדים. מישן עם הריצה, לוברבום עם התיקול גורם להשמטה, וחזקי תומר משתלט. אנחנו נהיה בקו ה-16. המורדים מקבלים את הכדור בקו ה-16 שלהם. אנחנו עם 8 דקות 54 שניות לסיום הרבע השני, ויש פה עושה הקפלת קיובי של שמואל הלפרין, מספר 89, שעבר השנה פעם ראשונה לשחק בהגנה אחרי שנים ארוכות בתור טייטן, ויש פה פסק זמן של מורדי יהודה. שלום לניצן נחליאל, הבקג'ל שלנו.
והמורדים נלקחו אחורה עד לקו השש על ידי שמואל הלפרין, עדבוד של 10 יארדים. דאון שני 20 יארד להשיג, קצת מצמצם את אפשרויות של המורדים. מנדלוביץ בורח שמאלה, בורח, סקלר בסוף מגיע והוא יוצא החוצה אחרי שהוא השיג משהו כמו 5 יארדים, אולי אפילו 6, נקרא את זה קו ה-12, 6 יארדים. ואנחנו רואים שהוא עבר את צ'רנוביץ, הצליח מה שנקרא to turn the corner, אבל לייב סקלר, שחקן מאוד מאוד מהיר, outside linebacker של הראיות ירושלים, יותר מהיר מרוב הרסיברים והקורנרים שנמצאים כאן בליגה, מצליח להגיע אליו לגרוב למנדלוביץ לרוץ החוצה, ואנחנו נמצאים ב3 דאון, 14 יארד, ויש פה בליץ, ומנדלוביץ שוב מנסה להשתחרר, ובסוף מופל על ידי סקלר, ועל ידי ורפל, השיג כמה ירדים, אבל לא מספיק, יהיה לנו דאון רביעי. כן, השיג 4 ירדים, הגיע לקו ה-16, אבל דאון רביעי ב-10, 3 מלאכים הם השיגו את ה-10 ירד, אבל אחרי שהם איבדו את ה-10 במהלך הראשון, דיברנו על אייקי בודנר רב פעלים, והנה הוא עם ביתת הרחקה. ומשה שיר לוקח אותו בקו ה-32. ומי שמגיע אליו זה ירושלמי, עבודה יפה. מאופן של בודנר. דאון ראשון לאריות. השיג סך הכל 3 ירדים בהחזרה הזאת. 7 דקות 20 שניות לסיום המחצית הראשונה. אנחנו בשוויון 6-6 בחנוכה בול המסורתי. אנחנו במשחק צמוד, משחק יריבות. אבל מחפש את המסירה, עדיין מחפש, עדיין מחפש. ים זמן, אורי הלובור במגורם לפאמבל. מי משתלט על כדור? אפי מישן. ובסוף מופעל על ידי רפי פרידמן. עבודה יפה של אפי מישן, הצליח להשתלט על הכדור. אז אורי הלוברבום גורם בעצם נרשם נוסק, הפלת קיובי וגורם להשמטה, אבל אפי מישן מצליח להשתלט על זה. ומי שמתקל אותו הוא רפי פרידמן, ובעצם הריות לא זזו לשום מקום. הייתה הפלת קיובי, היה פאמבל, אבל לא הפסידו ירדים. יש לנו פה פיץ' למישן. מישן רץ החוצה בצד ימין ויוצא החוצה. מי שגורם לו לצאת, מספר 3, אשר ספטנר. השיג 5 יארד אפי. אנחנו נמצאים בדאון שלישי, 5 יארדים. 5 יארדים ארוכים זה נראה לנו מפה. אבל עדיין זה 5 ירדים. 6.5 דקות לסיום המחצית השנייה. לסיום המחצית הראשונה, סליחה. אפי מישן ודוד אבל בבקפילד. פול סטארט, לא צריך לחכות לשופטים אפילו. פול סטארט, אופנס, נאמר 52, פנלטי. דאם.
תיתן לו. חנינה, לא מגיע לו. יש לנו פה ריצה של משען. מי שמתקל שם הוא הופמן. ואנחנו כבר בדאון רביעי של האריות, בקו ה-37, השיגו שני ירדים, אבל אחרי העבירה יש שם עדיין. שישה ירדים להשיג, פישוס בא בבליץ, ויירוט של אייקי בודנר, אולי זו הייתה טעות, אולי לא, כנראה שלא, והוא עדיין רץ, הוא עדיין רץ, אבל הייתה שם דחיפה בגב. זה לא יהיה טאצ'דאון, זה יהיה בלוק אין דה בק, ראינו את זה די בברור מולנו, אבל עדיין יירוט של אייקי בודנר בקו ה-24, אבל אנחנו רואים כאן את הדגל באזור קו ה-32 של המורדים, אז הם יחזרו אחורה לאזור קו החצי. After the interception, we broke in the back. Defense, number 98. To take out penalty from the spot of the foul. First down. המורדים פתחו את ההתקפה שלהם עם מסירה לכיוון ירושלמי, מסירה שלא הושלמה. דאון שני, 10 ירדים, מנדלוביץ מחפש, וקליפה לא מצליח לתפוס את הכדור. אנחנו כבר לתוך 5 דקות האחרונות של המחצית הראשונה. דאון שלישי, 10 ירדים להשיג למורדים. קו ה-37 של עצמם בעצם, בצד המגרש שלהם. מנדלוביץ מחפש שוב, מצליח להימלט, אבל לא מגיע רחוק מדי, מתוקל שם על ידי אלפרין. משיג 3 ירדים בלבד. אנחנו דאון רביעי, 7 ירדים להשיג בקו האמצע. נראה שהמורדים משאירים את ההתקפה על המגרש. לא הולכים להרחיק מכאן. אולי זו טעות, אולי לא. כמובן אם הם יצליחו, נגיד שזה החלטה נכונה. אם לא, נגיד שזו טעות. ומנדלוביץ רץ, נראה שיש לו את הפרסט דאון. בסוף נדחף החוצה על ידי מורדי צ'רנוביץ, אבל זה נראה קרוב מאוד. קרוב מאוד. ופרסט דאון, צחי לוז, השופט הראשי, מחליט. מנדלוביץ' שומר את הכדור. צ'רנוביץ' דוחף אותו החוצה. טיפ טיפה מאוחר מדי. דאון
דאון ראשון, 10 יארדים המורדים, 3 דקות, 25 שניות לסיום המחצית. לנדסמן עם, המסיר, עם הריצה, מתוקל שם ידי צ'רנוביץ ואלפרין. משיג 2 יארדים, קו ה-29. אנחנו רואים שבינתיים הריצות שמצליחות למורדים זה על ידי הקיובי מנדלוביץ, רצים באמצע, בעיקר לשמור את ההגנה של, של ירושלים, שאגב חסרה כאן את צבי סקלר. שלום צבי, אם אתה מקשיב לנו מניו יורק, אתה חסר לחברים שלך. מנדלוביץ מחפש את המסירה, שוב נמלט, שוב מצליח, נמלט מאחד ומוסר ללנדסמן, מוסר ללנדסמן, יש דאון ראשון, מתוקל בסוף על ידי מספר 29 ליאור מרקוז. אגב, מה שראיתם כאן בבקפילד זה לא בלאק אין דה בקס, היה בתוך הפוקט החסימה של 77 בן ארוש. והמורדים כבר הגיעו לקו ה-17. אנחנו דאון ראשון, 2:15 לסיום המחצית הראשונה. ריצה של ארי גולד והוא עדיין רץ, אבל בסוף מופל על ידי וורפל ומנדלוביץ וצ'רנוביץ. היא הגיעה לקו ה-14, 3 יארדים. אנחנו בדאון שני, 7 יארד, דקה 35 לסיום המחצית. מנדלוביץ מחפש, וזה באוויר! לייב סקלר. לייבסטאר כמעט מגיע לאינטרספשן, השעון נעצר עם 1:30 לסיום המחצית הראשונה. אנחנו בדאון שלישי, 7 יארד. מנדלוביץ, אוי, ומרקוס כמעט מגיע לכדור שם. אנחנו רואים פה חוסר תקשורת של המורדים, הם מאוד מאוד מסתכנים בעיבוד כדור נוסף, כאן עם 1:25. דקה 25 לסיום המחצית הראשונה, דאון רביעי, 7 יארד יש למורדים להשיג. מנדלוביץ' מחפש את ירושלמי, מוצא אותו! ויש לו דאון ראשון, יש לו דאון ראשון, מי שמוציא אותו, מספר 29, מרקוז, אבל לא לפני שיש דאון ראשון לירושלמי. אנחנו בקו השתיים של ירושלים, 1:21 לסיום המחצית, המורדים דאון ראשון וסך הכל 2 יארד להשיג לטאצ' דאון שיעלה אותם ליתרון. ארי גולד עם הריצה והוא נעצר, לא היה לו סיכוי שם מול לייב סקלר ונרי אגרנביץ', והשעון עם 1:10 ורץ. ויש פסק זמן. פסק זמן עם 1:08 לסיום. לסיום המחצית. Yeah.
אנחנו מנסים לברר מי לקח את הפסק זמן, אנחנו לא יודעים. אגב, מי שמצליח לראות את הקסדות של הראיות, הם עם מנות של DX, לזכר המאמן דוויין זנדרס, שתפטר מדום לב, בצורה מפתיעה בגיל 45, ויש פה עבירה. אופטארט! Number 59. דקה ושמונה שניות לסיום המחצית הראשונה כאן בחנוכה בול בדרבי ירושלמי, מורדי ירושלים, מורדי יהודה, אריות ירושלים. 9 יארד יש למורדים להשיג. מנדלוביץ' שומר את הכדור, מנסה לברוח שמאלה, מחפש, מחפש, מוצא שם, יש דגל, יש דגל, חיפש שם את יואל יוז. אופנס. והמורדים שהגיעו עד לקו השתיים הלכו אחורה בשלושה מהלכים רצופים עם טאקל פור לוס של הלפרין וסקלר, אחרי זה שתי עבירות שלקחו אותם אחורה, כל אחד מהם 5 יארד. אז אנחנו עם דקה ושנייה אחת לסיום המחצית. עכשיו למורדים יש 14 יארד להשיג עד לאנד זון, עדיין דאון שני, עדיין יש להם 3 מהלכים לנסות. מנדלוביץ' מוצאת קליפה, יש שם דגל, נראה אם זה נגד ההגנה, ואז מן הסתם יבטלו, כי ההתקפה תבחר לקחת את הטאצ' שלנו לוותר על העבירה. אז כמו שאמרנו, עבירה נגד ההגנה, אבל המסירה הזאת לאביעד קליפה לטאצ'דאון עם 54 שניות לסיום המחצית תחשב. המורדים עולים ליתרון 12-6, ובואו נראה אם הם יצליחו לעשות את זה 14-6. מנדלוביץ' מחפש, ו... בואו נראה אם העבירה גם כאן תהיה נגד ההתקפה, ואז ההגנה תוותר על העבירה. אז כמו שאמרנו, גם כאן הייתה עבירה לטובת ההגנה, אבל הם בחרו לוותר על העבירה, מכיוון שהטראי לא היה מוצלח. אנחנו ב-12-6 לטובת מורדי יהודה, עם 54 שניות לסיום המחצית. עכשיו המורדים, בואו נראה אם ילכו על אונסייד עוד פעם, או הפעם ירחיקו, יסתכנו בהחזרה של משה שיר, שהחזיר בשבוע שעבר בעיטת הרחקה, פאנט, החזיר לטאצ'דאון כאן נגד חיפה ביום חמישי שעבר. אנחנו רואים את האריות נערכים לאפשרות של אונסייד, עם 6 שחקנים, 10 יארדים מהכדור. והוא מרחיק, ג'רום וייטליק תופס בקו ה-20, והמורדים מגיעים והוא בעצם מחליק, ומי שנמצא שם זה רפי פרידמן. הספקנו להריץ כמה שניות מהשעון. יש לנו את ג'רום וייטליק
עם ההחזרה. האריות התחילו בקו ה-29 שלהם עם 48 שניות לסיום המחצית הראשונה. אנחנו רואים את אפי מישן יוצא החוצה. ג'רום וויטליק נמצא בבקפילד ביחד עם דוד. ג'רום מסוכן מאוד מתוך הבקפילד בתור תופס. ודוד נותן לג'רום הנד אוף ומצליח לצאת החוצה. זה קרוב לדאון ראשון, אבל כנראה לא מספיק. השיג 9 ירדים. אנחנו עם 40 שניות לסיום המחצית. הליונס ינסו להשוות. אבל מוסר אחורה לג'רום. ג'רום רץ, ג'רום עדיין על הרגליים. ג'רום משיג את הדאון הראשון ועוד הרבה, מתוקן על ידי בודנר. הזמן נעצר, אבל יתחיל שוב עם השריקה. יש לנו שחקן פצוע. יש לנו כאן פסק זמן של ירושלים. אנחנו חוזרים אחרי שחקן פצוע שקם, נראה כמו אביתר כהן, ולאריות יש 27 שניות. אבל עם וויטליק, טובר, גולדסטין, ואבל שומר את הכדור ומחפש מוסר, והופמן רודף אחריו ומצליח לברוח החוצה. יש כאן דגל. יש כאן דגל אחרי הדאון הראשון. פעם שנייה כבר לייט היט של המורדים out of bounds, וזה יוריד את האריות לקו השש. אז עכשיו פתאום האריות שהיו באמצע מגרש, יש להם 22 שניות ויש להם סך הכל 6 ירדים להשיג כדי להשוות את המשחק הזה. משה שיר משמאל, אבל מתקשר איתו. הוא הייתה אליק בבקפילד, אבל נותן את הפיץ' לג'רום. מי שחודף אחריו זה חזקי תומר שמצליח להפיל אותו. והשעון רץ, השעון רץ, עכשיו נעצר, כנראה פסק זמן. ואנחנו עם 13 שניות, 13 שניות לסיום המחצית. יש לנו כאמור פיץ' לג'רום, תיקול של חזקי תומר.
check? Meaning to בוא נראה לאיפה הראיות הגיעו, נראה שהגיעו לקו ארבע, השיגו שני יארדים. חזקי תומר הצליח לעצור את המהלך. להראיות יש עכשיו דאון שני. יש לנו פה אחלה קהל כאן בירושלים. היציעים מתמלאים עם החזרה לעיר. תודות לרוברט קראפט. רוברט קראפט, הספונסר של הליגה, הבעלים של ניו אינגלנד פטריוטס, שבנה את קמפוס הספורט על שם משפחת קראפט כאן בירושלים. דאון שני, אבל לוקח את הסנאפ, מחפש, מחפש, עדיין מחפש, ויש לנו טאצ'דאון. מספר 3, משה קפלינסקי, שטוענים שזה פגע בקרקע, אבל לנו סימנו לטאצ'דאון. בואו נראה אם הראיות יוכלו לקחת את ההובלה. אבל רץ והוא לא... הוא מצליח לברוח ועדיין מוסר אחורה לג'רום. ג'רום עדיין על הרגליים והצליחו. אבל הצליח להשתחרר מ3 פלות קיובי בערך, מצליח לשחרר את זה אחורה לג'רום שמשיג את שתי הנקודות. הריצה הזאת הייתה צריכה להיות הרבה יותר משתי נקודות. אנחנו עם 5 שניות לסיום המחצית הראשונה. קיק-אוף של ירושלים. ינסו למשוך את הזמן. בדרך כלל בזמנים כאלה אנחנו רואים ביתה שטוחה, קופצת לגרום למהלך החזרה לבדה לארוך את כל הזמן, כל 5 שניות שנשארו על השעון. הלל גולדשטיין עם הביתה והוא ייבט את זה רחוק וזה יהיה טאצ'בק ולא ירד שום דבר מהשעון. אנחנו רואים שם דגל. יש כאן היה כאן אופסייד נגד ההגנה, אבל הליונס בחרו לוותר על המהלך בזכות הטאצ'בק. למורדים יש 5 שניות לעבור 60 יארד. נראה מה הם ינסו פה. מנדלוביץ רץ, רץ, בסוף יוצא החוצה. יוצא החוצה בקו ה-20. לא משיג שום דבר, אנחנו בפסק זמן, אנחנו במחצית יוצאים להפסקה, נתראה בעוד 10 דקות.
ברוכים השבים לקמפוס הספורט השם משפחת קראפט כאן בירושלים. אנחנו בחנוכה בול, דרבי ירושלמי, עריות ביג בלו ירושלים נגד מורדי יהודה. התוצאה במחצית 14-12 לטובת עריות ירושלים. ברוכים הבאים לשידור שלנו בחסות מדברים, תקשורת שמשדרת לטובת כולם את המשחק הזה, ולוקחת גם חסות. המורדים יפתחו את המחצית השנייה עם הביתה, אחרי שהם התחילו עם הכדור במחצית הראשונה. אנחנו רואים כנראה שינוי בבועטים, בבועט אצל המורדים. לא, אנחנו רואים את אייקי בדנר חוזר. יש לנו משה שיר נמצא מאחורה, רחוק. האריות שוב מעמיסים את הקו הקדמי במוכנות לביתת האונסייד שעלולה להיות. חנוכה שמח לכולם. מקווים שפוטבול זה אחלה דרך ליהנות מהחג, ואנחנו אוטוטו בפתיחת המחצית. נראה שמספר 6 אביעד קליפה הולך להיות עם הביתה. וזה באמת ביתת אונסייד, היא קופצת, ונראה שהאריות השתלטו. כן, אנחנו רואים שהם השתלטו. זהו איתן, איתן נבון. והאריות יתחילו ממש בקו ה-34 שלהם. הריות פותחים עם ג'רום וויטליק בתור רנינג בק ליד דוד אבל. קפלינסקי כאן, אלן טובר, ג'רום רץ, ואוריה לוברבום מוריד אותו, אבל לא לפני שהוא משיג 5 ירדים. אבל מקבל את הסנאפ, מחפש את טובר, מוצא אותו. תיקו של אייקי בודנר, דאון ראשון לטובת אריות ירושלים. והכדור כבר עובר לתוך השטח של המורדים, קו ה-30. אלן טובר עם התפיסה, הליונס אוהבים מאוד לא להשתמש בטייט אנד בכל המחצית הראשונה, ואז במחצית השנייה כבר משתמשים. ג'רום וויטליק מופל שם על ידי רפי פרידמן ואוריה לוברבום שמגיע אליו בסוף. והוא נראה ש... אולי אפילו הלך טיפה אחורה. כן, הלכו כחצי ירד אחורה. פרידמן ולוברבום קראו את המהלך הזה יפה. אבל מחפש, מחפש את המסירה, עדיין מחפש, ים בזמן, ו... מי שלא מצליח להגיע זה מספר 3, קפינסקי. ואנחנו כבר בדאון שלישי לאריות, 10.5 יארד להשיג עד לדאון הראשון. אבל לוקח את הסנאפ, מחפש את המסירה, ויש פה בליץ שהוא לא ראה, אבל הופמן לא מצליח להגיע אליו. פרידמן מפיל, לא מפיל, כן, מצליח להוציא אותו החוצה. מצליח להוציא אותו. בואו נראה איפה מסמנים. כן, אומרים שזה
הוא לא השיג את הפרסט דאון, הוא הגיע לקו ה-22. אז אנחנו בדאון רביעי, שני ירדים להשיג להריות. אם המורדים הצליחו לעצור אותם, הם בהחלט יכולים להיות מרוצים מההתקפה הראשונה. אבל לוקח את הסנאפ, בוסר, והכדור נחטף על ידי פרידמן, רפי פרידמן, שיש לו כבר פיק סיקס העונה, אבל אבל מוציא אותו החוצה בקו ה-29. פרידמן עם העירות בקו ה-19 מגיע 10 ירדים, וכמו שאמרנו, המורדים בהחלט יכולים להיות מרוצים מאוד מההגנה כאן בדרייב הראשון, בהתקפה הראשונה של המחצית השנייה. מנדלוביץ לוקח את הסנאפ, נותן את הכדור לארי גולד שלא הולך לשום מקום. לייבס קלאר לוקח אותו אחורה. לקו ה-28. מחזיר את המורדים אחורה. 9 דקות לסיום הרבע השלישי. דאון שני עכשיו, 11 יארד שהמורדים צריכים להשיג. צריכים להגיע כמעט עד מחצית המגרש. מנדלוביץ מחכה לסנאפ, מקבל אותו. מחפש עכשיו את ירושלמי, מוצא אותו. ירושלמי בינתיים הכוכב של המשחק. יש כאן דגל. בינתיים תיקול של לייבס קלאר, אבל יש דגל שאנחנו ראינו כאן בצד שלנו. והם מבטלים את העבירה, אז יש לנו את המסירה לירושלמי, יש לנו תיקול ללייבס קלאר. ויש לנו 8 ירדים לטובת המורדים. דאון שלישי, 3 יארד. סליחה, דאון רביעי. אז יש לנו בעצם כדור עובר. לא, עכשיו דאון רביעי. אנחנו צדקנו כאן. והשופטים רוצים לבדוק. כן, בדקו כאן עם המזכירות, ואנחנו אכן בדאון הרביעי. אנחנו רואים שהמורדים עם אייקי בודנר בפנים, אבל לא בעמדת הפנטר. כנראה שהם הולכים על זה. אנחנו עם 8:15 לסיום הרבע השלישי. מנדלוביץ, יש לו את ירושלמי, הכוכב של הערב בינתיים, יואל יוז משמאל, בודנר, יס, סנאפ לא טוב, יהיה פה כנראה איליגל סנאפ. פול סטארט, אופנס, נאמבר 82, 5 יארד פנלטי, רפיט פול סטארט. עכשיו זה כבר הופך את זה לדאון רביעי ושמונה יארד שיש להם להשיג יותר אחורה בתוך הטריטוריה שלהם.
המורדים עדיין נראה שהולכים על זה. והולכים על המסירה הארוכה לירושלמי שוב פעם, ויהיה פה הפעם עבירה נגד ההגנה, או PI או הולדינג. Pass interference, defense number 29. It's a 10-yard penalty. Automatic first down. Three invitation. אז העבירה הזאת בדאון רביעי נותן למורדים דאון ראשון, והם עברו עכשיו את, את הקו החצי להתקפה טריה, התקפה מחודשת, מנדלוביץ, וזה בסטטיסטיקה יירשם בתור הפלה. לייבסקלר מגיע אליו לפני שהוא יוצא החוצה. אנחנו עם 7 דקות לסיום הרבע השלישי. אנחנו עדיין ללא נקודות במחצית השנייה. המורדים עם דאון שני. ירושלמי בתנועה, נותנים את הכדור לירושלמי. והוא רץ, יש לו! והוא בסוף עם שולץ ושטיינהרץ מפילים אותו קרוב מאוד לדאון ראשון. ואנחנו נראה איפה הכדור הזה מונח, והשופטים מכריעים דאון ראשון. והמורדים מתקדמים. מנדלוביץ' לוקח את הסנאפ, נותן לגולד, גולד לא הולך לשום מקום. יואב פרוסק, מורדי צ'רנוביץ'. והריצות באמצע פשוט לא מצליחות למורדים, פשוט לא מצליחות. אנחנו כאן בשידור של ליגת הפוטבול הישראלית, השם משפחת קראפט. שידור בחסות מדברים תקשורת, אריות ביג בלו ירושלים, מסירה לירושלמי, לייבסקלר משיג אותו, נראה שהוא השיג אולי יארד, אולי. כן, נראה שמשיגו את היארד. ירושלמי כבר עם התפיסה השמינית שלו, המשחק הזה הוא כבר ב-102 יארד וטאצ'דאון אחד. מנדלוביץ עם 10 השלמות מתוך 16 מסירות, 128 יארד, 2 TD ומסירה אחת שיורתה. ולמורדים יש דאון שלישי, 9 יארד להשיג כדי לעבור, להשיג דאון ראשון. מנדלוביץ, שוב ירושלמי, והוא השתחרר, והוא בפנים, טאצ'דאון, אבל יש דגל. יש שם דגל. ייתכן ואנחנו נראה עבירה נגד הקבוצה, נגד ההתקפה. יש שם סימון לבלוק אין דה בק. בואו נראה. During the run, we had broken the back, offense number 6. The penalty would be enforced 10 yards from the spot of the foul. It will be first down, Rebels.
אז בעצם יש לנו פה את המסירה לירושלמי, אבל יש לנו block in the back, אחרי שהיה כבר דאון ראשון. אז הכדור הולך, הוא נמצא כרגע בקו ה-16, זה אומר שהוא הגיע לקו ה-6 במקור. ויש לנו טאצ'דאון של ירושלמי, איזה משחק של דניאל ירושלמי. לא יאומן מה הוא עושה פה למורדים, לאריות. שמו עליו את סקלר, זה לא עזר. יש כאן דגל נגד אוהדים. אנחנו רואים כאן שוב את הטאצ'דאון של ירושלמי. מסירה יפהפייה. ירושלמי מצליח לשמור על הכדור גם כשהוא נופל לקרקע. ולכן זהו טאצ'דאון. ירושלמי כבר עם 10 תפיסות, 140 יארד, שני טאצ'דאון במשחק הזה, איזה משחק הוא נותן. We have sideline infraction on the home team. First penalty is a warning. But then try. אז אחרי העבירה הזאת שהייתה עזרה נגד הקהל, נגד הקבוצה הביתית, אנחנו מוכנים ל-2 point conversion, לניסיון המרה לשתי נקודות. המורדים כרגע מובילים 18-14 בניסיון לעשות את זה 20. מנדלוביץ לוקח את הסנאפ. יש תפיסה, אבל יש דגל מהצד השני. Ineligible man downfield. Ineligible man downfield. Number one was covered. 5-yard penalty. Retry. אז עבירה של 5 יארד כאן בניסיון לשתי נקודות, והמורדים ינסו שוב מ-8 יארד במקום מ-3. מנדלוביץ מקבל את הסנאפ עם 8 יארד והוא מחפש, מסתובב, רודפים אחריו, הוא זורק את זה לאוויר ושולץ מעיף את זה והניסיון לא מוצלח והתוצאה עדיין 18-14 לטובת המורדים, 4 דקות 38 שניות לסיום הרבע השלישי. המורדים יוצאים לביתה. הראיות שוב התכוננו לאפשרות של ביתת אונסייד שהמורדים ידועים באהבתם אליו. משה שיר נמצא מאחור מחפש החזרה. אביעד קליפה נערך לבעוט. 6 אריות על קו ה-10 יארד.
ויש את האונסייד, יוסף לנג נופל על הכדור. עבודה יפה של הקו הקדמי של הראיות. והם התחילו את הכדור בקו ה-31. סליחה, קו ה-36, אחרי שהכדור עבר 11 יארד מקו ה-25. אנחנו עם ריצה של אבל, הוא משיג את הדאון הראשון ומופל על ידי רפי פרידמן אחרי שהוא משיג את הדאון הראשון ואנחנו נמצאים 21 עכשיו דאון ראשון חדש לאריות אפי מישן חזר לבקפילד, קפלינסקי משמאל, גולדשטיין, שיר. ריצה של מישן, אבל יש גם דגל. יש פאמבל של מישן. המורדים טוענים לכדור, אבל יש פה דגל. Holding, offense, number 23, penalty is declined, the result of the play, first down. אז יש פה פאמבל שהמורדים השתלטו עליו, אנחנו לא יודעים מי השתלט עליו, אנחנו ננסה לבדוק מי השתלט על הפאמבל עכשיו, אבל המורדים בכל מקרה עם הכדור, עבירה הייתה נגד התקפת האריות, והמורדים יוותרו על העבירה הזאת ויקבלו את הכדור במקום. והמורדים נמצאים בקו ה-13 ויש לו ניסיון מסירה ושולץ כמעט מגיע לכדור הזה מנסה, מזנק, אבל לא מגיע המורדים כבר עם ניסיון שני, 10 יארד יש להם להשיג. 3:42 לסיום הרבע. מנדלוביץ מוסר לירושלמי, איזו תפיסה! איזו תפיסה! מתוקל על ידי שלמה שולץ. אבל אנחנו רואים פה תצוגה, תצוגה ממש של דניאל ירושלמי. איזו מסירה, איזו תפיסה, איזו זינוק, איזה יופי, איזה כיף לצופים כאן באצטדיון, בקמפוס הספורט, השם משפחת קרף, כאן בירושלים. ירושלמי כבר עם תפיסה מספר 11, 158 יארד. איזה יופי, איזה תפיסות. מנדלוביץ שוב מחפש, שוב משתחרר. ולייבס קלאר מגיע אליו, מפיל אותו מאחורי הליין אוף סקרימג' זה יהיה סק נוסף ללייבס קלאר על מנדלוביץ המורדים עכשיו עם ניסיון שני 11-12 יארד יש להם להשיג מנדלוביץ שהוא מסתבך שם מצליח להשתחרר שמפיל אותו בסוף זה אבי שיינרץ אחרי שהוא משיג 5-6 יארדים מגיע כבר לקו ה...
עובר חמישה יארד, מגיע לקו ה-34. דאון שלישי, למורדים יש 7 יארד להשיג. אחרי הפאמבל הזה, מנדלוביץ' מחפש את ירושלמי שוב! ושולץ! נמצא קצת יותר קרוב לכדור, אבל לא מצליח להגיע. אנחנו עכשיו מגיעים לדאון רביעי. 7 יארד יש למורדים לעבור, הם נמצאים בחלק המגרש שלהם, אבל נראה שהם עדיין עם ההתקפה בפנים. מורדים אוהבים לקחת את הסיכונים, אוהבים ללכת על זה בדאון רביעי, אוהבים לעשות בעיטות אונסייד, מוזמנים להסתכל באלופת התיכונים של מדינת ארקנסו, פולסקי אקדמי, עכשיו זכו באליפות, שהם ידועים בתור קבוצה שאף פעם לא עושה פאנט, תמיד הולכים על שתי נקודות, תמיד עושים אונסייד, והנה יש לנו אליפות מדינה נוספת לפולסקי אקדמי. ואנחנו רואים את מנדלוביץ' שמופל שוב על ידי סקלר, שוב סאק ללייב סקלר, ואם יש שחקן אחד שמשאיר את העריות בתמונה זה לייב סקלר. לוקח אותם טיפה אחורה, אנחנו בתוצאה 18-14 עם דקה לסיום הרבע השלישי כאן בשידור של ליגת הפוטבול הישראלית של משפחת קראפט וקמפוס הספורט של משפחת קראפט בירושלים, עריות בגבול ירושלים נגד מורדי יהודה, עם השידור וחסות מדברים תקשורת. אבל מחפש את המסירה, יש לו ים זמן, ומשה שיר תופס, כן, כן, שופט הצד, דניאל פוטר, הידוע בשמו קוקוס, טוען שהשחקן תפס את הכדור בקו ה-12. משה שיר עם התפיסה 20 יארד, מכניס את העריות לתוך הרד זון, 53 שניות לסיום הרבע השלישי. הריות בקו ה-12, אבל מחפש את המסירה, עדיין מחפש, נכנס לצרות, מצליח לצאת, שוב מצליח לברוח, אבל עדיין על הרגליים, אייקי בודר, ושוב יש פאמבל, שוב יש פאמבל, אייקי בודר מוציא את הכדור, בוא נראה מי ישתלט. בואו נראה מי השתלט. והמורדים שוב משתלטים על פאמבל. בואו, בואו רגע, בואו רגע. רגע, רגע. אתה ראית את אני דאון? הוא היה דאון ואז הרצפה הוציאה לו את הכדור מהיד. אוקיי, בסדר. Offensive player was down before the ball went out. To be second down. אז השופטים בעצם פסקו שהשחקן היה כבר דאון לפני שהוא איבד את הכדור. אז נטו ריצה של דוד אבל לקו ה-8. ואנחנו כבר עם חצי דקה לסיום הרבע השלישי. דאון שני, 6 יארדים יש לעריות להשיג. הבן נותן את הכדור ממשען, אבל הוא לא הולך לשום מקום, לא ברבום שמה. אנחנו נסתכל שוב על המהלך. ואנחנו בסוף הרבע השלישי.
אנחנו מסתכלים שוב על המהלך, לראות מה של השופטים אין יכולת לראות, כי אנחנו לא משתמשים באינסטנט ריפליי. אנחנו מנסים לראות אם הברך של הבל אכן הייתה על הקרקע. קשה לראות מפה, נראה שהוא היה באוויר, אבל ממש קשה לנו לראות, ובוודאי שהשופטים על המגרש אין להם את היכולת של האינסטנט ריפליי כמונו, ולכן הם פסקו את מה שהם פסקו, וזו הפסיקה. אנחנו בדאון רביעי, כאן בירושלים, בקמפוס הספורט של משפחת קראפט, שידור בחסות מדברים תקשורת. עריות ירושלים נגד מורדי יהודה, מורדי יהודה כרגע מובילים בתוצאה 18-14. עריות מנסים להשוות, אבל מחפש, ויש לנו כאן הטייה שמספר 25 שמואל גלאור. ואנחנו, אנחנו כבר בדאון רביעי, דאון רביעי 5 יארד, מהלך גדול בשביל הראיות, מהלך גדול בשביל ההגנה של המורדים, עלול לתת הטון לכל שאר המשחק. אבל מחפש, מחפש את הריצה, הוא עדיין רץ, הוא רץ, הוא רץ, הוא רץ, והוא בפנים. אנחנו מקבלים את ה... שריק, את הפסיקה משופט הקו, ואבל בפנים. אנחנו יכולים להסתכל על המהלך הזה שוב, את הקו לא תוכלו לראות כל כך טוב מהזווית הזאת, אבל זה המהלך שדוד אבל מעלה את הראיות ירושלים ליתרון 20-18. אנחנו עם 11 דקות 30 שניות לסיום המשחק הזה. הולכים על השתי נקודות, אבל מחפש, יש המסירה, הושלמה. עריות ירושלים עולים ליתרון 4. ארבע נקודות הפרש לטובת עריות ירושלים. למורדים יש הרבה מאוד זמן, הרבה מאוד זמן לקחת שוב את ההובלה. שוויון לא יהיה עכשיו ב... בטח לא בדרייב הקרוב. המורדים עם 3 טאצ'דאונים עד עכשיו, בינתיים לא הצליחו באף ניסיון המרה. ואילו הראיות, גם הם עם 3 טאצ'דאונים, הצליחו בשניים מתוך ה3, וזה משהו מאוד מאוד קריטי כאן בליגה, וזה בעצם ההפרש עכשיו, שתי המרות של שהראיות הצליחו. הלל גולדשטיין עם הביתה, חזקי תומר עם ההחזרה, הוא עדיין רץ, עדיין רץ, ו-19 שלמה שולץ מפיל אותו החוצה. חזקי תומר עם החזרה מקו 9. Late hit 33 of the kicking team. 15 yard penalty from the end of the run. First down rebel. Late hit 33 kicking team. אז יש כאן עבירה של ירושלים, a late hit out of bounds, יוסיף למורדים 15 יארד על ההחזרה היפה הזאת של חזקי תומר.
מנדלוביץ' מחכה לסנאפ, ירושלמי עובר צד. מנדלוביץ' מחפש את המסירה, ויש לו את מספר 17. פרסט דאון, הם כולם הלכו אחרי ירושלמי. כולם הלכו אחרי ירושלמי. מספר 17, לירון דדון, היה פנוי לגמרי, פנוי לגמרי. מי שתיקל אותו בסוף, מורדי צ'רנוביץ. אבל המורדים מתקרבים, מגיעים לקו ה-12 של ירושלים. לירון דדון עם תפיסה. מנדלוביץ לוקח את הסנאפ, נותן את הכדור לארי גולד. פרוסק לא נותן לו ללכת, הם עצרו. הליונס אומרים שהיה פאמבל, אבל הייתה כבר שריקה שהשחקן הוא דאון. אבל אנחנו עדיין רואים ריצה שהמורדים מנסים דרך האמצע. לא רק שלא מתקדמים, הולכים אחורה. אנחנו רואים שהמורדים כרגע 25 ניסיונות מסירה, 24 יארד בלבד. הם לא הולכים לשום מקום על הקרקע. ירושלמי, תפוסה נוספת. מי שמפיל אותו שמה זה רוטמן, זה צ'רנוביץ. אנחנו רואים כאן ראינו כאן בהילוך האיטי שכאן באמת היה צריך להיות פאמבל, אבל בסוף ככה לא שרקו, זה מה שקובע. דאון שלישי, 9 יארד יש למורדים לעבור. מנדלוביץ מקבל את הסנאפ ובורח, בורח שמאלה, בורח החוצה, מקבל חסימה יפה מאביעד קליפה, יצא החוצה בקו ה-5, וזה לוקח אותנו לדאון רביעי. אנחנו בדאון רביעי, למורדים יש 3 יארד להשיג, סך הכל 5 יארד להשיג עד שמגיעים לאנזון. 9.5 דקות לסיום המשחק, בפיגור 4, המורדים חייבים את הניסיון הרביעי הזה. מנדלוביץ' שומר את הכדור, בורח שמאלה, בורח שוב ימינה, והוא מנסה להשיג בעצמו! טאצ'דאון! מורדי יהודה! יהודה מנדלוביץ' שומר את הכדור ונכנס בעצמו, 9 דקות 14 שניות. ואנחנו רואים שוב את הטאצ'דאון. מנדלוביץ' בורח, בורח שמאלה, מחפש מסירה, בורח שוב ימינה, עדיין מחפש מסירה, חותך פנימה ומצליח להשתחל לאנזון. אבל מה אני אגיד לכם, שאתם בגודל שלו קל מאוד להשתחל להרבה מאוד מקומות. מנדלוביץ' לוקח את הסנאפ, הניסיון המרה, מוסר, וזה בפנים. ירושלמי עם תפיסה נוספת, למרות שזו לא נחשבת לסטטיסטיקה. למי מכם שעוקב, ירושלמי כבר עם 12 תפיסות, 161 יארד. והמורדים עולים ליתרון 26-22, 9 דקות 14 שניות לסיום המשחק. החנוכה בול הנפלא הזה, היריבות ארוכת השנים בין מורדי יהודה לאריות ביג בלו ירושלים. משחק צמוד, משחק קשה, משחק מעניין, ומשחק בהחלט ראוי לחנוכה בול. נראה אם המורדים שוב ילכו על האונסייד. בינתיים לא הצליח להם מהיהיה היום. כן, הם הולכים על האונסייד, ויוסף לנג שוב שם להשתלט. כל הכבוד יוסף לנג.
אריות ירושלים מקבלים את הכדור. הבן רץ ימינה ודורך בחוץ אחרי שהוא השיג בערך 4 יארדים. השיג אפילו 5. ואנחנו בדאון שני לאריות ירושלים, דאון שני, יש להם כ-5 יארדים להשיג. 5 יארדים, היינו קוראים להם יארדים ארוכים. אבל מחכה לסנאפ, מסתכל שמאלה, מוסר לאפי משן, ומתוקל שם על ידי ג'ייסון הס. קרוב לדאון ראשון, אבל לא מספיק לדאון ראשון. אנחנו בקו ה-27, דאון שלישי, יארד אחד להשיג, יארד אחד סך הכל האריות, וזה גם פורת' דאון טריטורי. אבל רץ שמאלה ומצליח להגיע, הוא תוקל על ידי הופמן ופרידמן, אבל עדיין מצליח להגיע. ככה נראה לנו מכאן לפחות. קוראים לחובש לטובת השופט. אנחנו מטפלים כאן בשופט פצוע. אנחנו שוב נודה לשופטים שלנו. יש לנו את צחי לוז, רנן בן בינה, דניאל פוטר, ניצן נחליאל ושימי גונן. דאון ראשון לאריות אחרי הריצה הזאת של אבל. קו ה-25. אנחנו עם 7:50 לסיום המשחק הזה, והשעון רץ לכיוון סיום המשחק. אבל, מסירה קצרה לג'רום, וויטלק, משתחרר מתיקול ומאוד אחד, ובסוף מי שמתקל אותו זה חבורה של מורדין, הופמן, תומר, וגלור. אבל וויטליק השיג 6-7 יארדים במהלך הזה. הם היו יכולים לתקל אותו להפסד יארדים, אבל הזיזות של ג'רום, היכולת שלו להשתחרר מהתיקולים האלה. אנחנו בדאון שני של האריות, יש 3 יארדים להשיג. אבל רץ שמאלה, יש לו חסימות, את מישן ואת טובר, אבל בסוף פיסקוס מגיע אליו, וזה עדיין לא דאון ראשון. והם השיגו סך הכל יד אחד בלבד. היו לו את החסימות, אבל ההגנה עברה אותם. אנחנו עם 6:15 לסיום המשחק. 26-22 למורדי יהודה. המתח כאן גובר, הקהל כולו על הרגליים. הבן מחפש את המסירה. רסיבר פנוי. קפלינסקי באנזון. כולם אכלו את
ריצה של אבל. השתחרר לו קפלינסקי ועשה טאצ'דאון שמעלה את האריות ליתרון כאן ברבע הרביעי, 6 דקות לסיום ושנייה אחת לכל הקטנונים. הריות מובילים 28-26, ינסו לשים עוד 2 נקודות, אבל מחפש מסירה, טובר שמה, פנוי לגמרי, והוא תופס 2 נקודות. הריות כבר עם 3-4 בהמרות, מובילים 30-26, 6 דקות ושנייה אחת. לסיום המותחן הזה, משחק מעניין, משחק מותח כאן בקמפוס הספורט אשר משפחת קראפט בירושלים. הלל גולדשטיין הולך לבעוט, חזקי תומר נמצא שם מאחור, גולדשטיין בועט את זה, האם הוא יצא, כדור יצא החוצה? הוא לא יוצא החוצה. חזקי חשב שזה יצא החוצה. ויש כאן שוב עבירה, שוב כניסה מאוחרת, קצת מלוכלכת, אם אתם שואלים אותי. הוא לא היה קרוב כל כך לסיידלן בכלל. ואתם יכולים לראות את זה בעצמכם, השחקן כל כך בחוץ. After the play, personal foul, 8 hit, number 0, team team, a 15-yard penalty from the end of the play, first down. אז אנחנו רואים שהמורדים מתקדמים לקו ה-33. מנדלוביץ מחפש את מילו, אם לא ירושלמי, טאצ'דאון מורדים! ואנחנו יכולים להסתכל שוב על ההילוך החוזר הזה, מנדלוביץ לירושלמי, 5:47 לסיום המשחק, והמורדים שוב מובילים 32-30 למורדי יהודה, 5:47. למי מכם שסופר, ירושלמי כבר עם 13 תפיסות, 208 יארד, טאצ'דאון שלישי שלו היום. מנדלוביץ בורח ימינה, מתחמק אבל מתוקל שם ולא מצליח. 2 נקודות בלבד, ואנחנו יכולים להסתכל שוב על הטאצ'דאון הזה, הטאצ'דאון המדהים הזה. ירושלמי חוצה את המערך, יוצא, מסמן לכדור ועובר את ההגנה, תופס את הכדור ונכנס לאנזון, ואנחנו אפילו נוכל לראות את הסיבוב סביבון שלו. חגיגות החנוכה.
אביעד קליפה שוב ינסה את הביתה. יוסף לנג ושוט שוב נערכים לאונסייד, והפעם זה ביתה מעל הקו הראשון. ג'רום משתלט ומתוקל על ידי אייקי בודנר בקו ה-35. המתח כאן גובר, הרעיות ירושלים בפיגור שתי נקודות בלבד, 5 דקות 43 שניות לסיום המשחק הזה. עם הכדור, עם 45 יארד לעבור, אבל מחפש, בורח שמאלה, שוב מתחמק ובורח החוצה, אחרי שהשיג דאון ראשון. חצה ירד אבל משיג כאן, מקדם את הקבוצה שלו, הגנת המורדים, אבל בורח ימינה וקרוב מאוד לפרסט דאון, מכאן נראה שהוא השיג, אבל אם זה הסימון אז הוא לא השיג. הוא יצא החוצה לפני, והשעון שלנו רץ לכיוון החמש דקות לסיום המשחק. משחק שהרעיות והמורדים פשוט מחטיפים אחד לשני, כמו היריבות העירוניות, עם היריבות הקשוחה שיש. ויש פה עבירה, סביר להניח פול סטארט. Illegal snap, offense, number 69, 5-yard penalty, repeat second down. אז הראיות הולכים 5 yards אחורה, והשעון ממשיך לרוץ, דאון שני ו6 yards שיש לה הראיות להשיג. הבן עם אפי מישן לידו. בנימין שולץ נכנס להתקפה, הראיות יודעים כמה הדרייב הזה קריטי. אבל מחפש את משה שיר שהכדור פוגע לו בשני הידיים, אבל הוא לא מצליח לתפוס את הכדור הזה. דאון שלישי כבר! דאון שלישי 6 yards, 4 דקות, 10 שניות לסיום המשחק הזה. הבן מקבל את הסלאפ, מחפש, עדיין מחפש, ומסירה שגם לא מושלמת, המורדים מחפשים הולדינג, בינתיים לא מקבלים אותו. ואנחנו כבר בדאון רביעי. אנחנו שומעים את הסיידליין של הרבלס, מאוד מתרגש לדאון רביעי. אנחנו עם 3 דקות 50 שניות לסיום המשחק. עצירה פה למורדים יהיה משמעותי מאוד וחשוב מאוד. מאידך, אם הראיות יצליחו כאן, הם שמים את עצמם במקום של לעשות נקודות ולא להשאיר למורדים הרבה זמן. אבל מקבל את הכדור, מחפש רסיברים, משחרר מסירה, מוצא את שולץ, יש דאון ראשון, מתוקל בסוף על ידי ג'ייסון אס, אבל מגיע לקו החמש בנימין שולץ עם התפיסה בדאון רביעי עד לקו החמש.
עם 3 דקות ו-19 שניות לסיום המשחק הזה. אריות ירושלים, once again in business. אריות ירושלים ינסו לחלוב קצת את השעון, לשים נקודות בזמן האחרון האפשרי. אבל מחפש את טובר, מחפש את שיר, רץ ימינה, הולך על הריצה בעצמו. אייקי בדר מוציא את הכדור, המורדים משתלטים עם הכדור של המורדים, זה ענק. ויש דם ראשון למורדים, אייקי בודנר מוציא לאבל את הכדור, שי הפיסגוס משתלט. עם הפמבלים פה, אני לא יודע איך הריות יצליחו לנצח, אבל מה שכן, הם נמצאים על קו האחד. שתי דקות, 50 שניות לסיום המשחק הזה. מציינים לי פה שאם יש סייפטי אז יש שוויון משחק. מנדלוביץ' מוסר! מרקוס! אינטרספשן, נקודות של ירושלים! איזה מהפך של המומנטום! לא יאומן! בואו נראה את זה שוב. אתם יכולים לראות כאן שוב את האינטרספשן של מרקוס. איזה משחק. הפמבל נתן את המומנטום למורדים, ואחרי מהלך אחד בלבד, ליאור מרקוס כותף את המומנטום בחזרה. עם הטאצ'דאון הכי קל שיכול להיות, אינטרספשן מקו השלוש, בלי אף שחקן קרוב. אבל מנסה לחפש עוד נקודות, מחפש ומוצא את משה שיר, עוד 2 נקודות. אתם יכולים לראות כאן את המהלך שוב. אז אחרי העירות הזה של ליאור מרקוס, אחרי הפמבל של אבל, האריות עולים ליתרון 38-32. הלל גולדשטיין עם הביתה, הם יצטרכו עוד קסם ממנדלוביץ' וירושלמי כדי לנצח את המשחק הזה. גולדשטיין עם הביתה, חזקי תומר עם ההחזרה מקו ה-12. חזקי עדיין מחזיר, יש שם עבירה, יש עבירה מאחורה, אני לא יודע אם זה על הרץ או על שחקן אחר. Holding, receiving team number 69, 10-yard penalty from the spot of the foul, first down.
ומנדלוביץ בורח ולא מצליח לברוח. מופל על ידי הלפרין. על ידי הלפרין וורפל. והם הולכים אחורה. עד לקו ה-11. שעון רץ. השעון שלנו רץ לכיוון סיום המשחק. דאון שני, 19 יארד כבר יש למורדים לעבור. אנחנו נמצאים כבר בשתי דקות האחרונות. מנדלוביץ מחפש, בורח, והוא רץ, הוא עדיין רץ! והוא בורח החוצה, זה יהיה קרוב מאוד לפרסט דאון, אבל כנראה שלא מספיק. Third and short. אנחנו מסתכלים שוב על המהלך הזה שמנדלוביץ בורח החוצה. יש להם, כן, הוא באמת דורך בחוץ לפני שהוא מגיע לקו של הצ'יינס. הצ'יינס הם לא על הסיידליין ממש. מנדלוביץ, מנדלוביץ מנסה לברוח והוא קרוב מאוד, אבל השופטים אומרים שלא, הוא מופל שם על ידי ורפל. ואנחנו בדאון רביעי. חברים, זה המהלך של המשחק, המהלך הזה קובע אם המורדים יצליחו במהלך. הם עוד יכולים לעשות את המהפך. אם הגנת הראיות תעמוד כאן, הם קרוב לוודאי יחתמו את המשחק הזה. מנדלוביץ' מקבל את הסנאפ, והוא נותן מסירה בקטנה ליואל יוז, משיג את הפרסט דאון. זאבי קורניצר עוצר אותו, 52 שניות, השעון שלנו עצר. יואל יוז, יש שם דגל. יש דגל. Holding. Offense number 71. It's a 10 yard penalty from the spot of the foul. Repeat fourth down. איזו עבירה קריטית. עבירת holding נגד קו ההתקפה של המורדים. במקום דאון ראשון, יש לנו דאון רביעי ו-12 יארד לעבור כמעט. 11 יארד, סליחה. 52 שניות. השעון רץ. דאון רביעי, 11 יארד. אתם יכולים לנחש שנראה כאן ניסיון מסירה לירושלמי. מנדלוביץ' מחפש, בורח. ומופה, הכדור, מפעיל לו את הכדור! ויש כאן טאצ'טאון של האריות! שחותם את המשחק הזה ככל הנראה. ואנחנו נראה שוב את המהלך הזה. מנדלוביץ' מנסה לברוח. מוצאים לו את הכדור. ו... ורפל מוציא לו את הכדור עם הסטריפסק. רוטמן משתלט באנזון, טאצ'דאון. ופסק זמן של האריות. אתם יכולים לראות שוב את המהלך הזה. עם 29 שניות לסיום המשחק. יש פה טאצ'דאון של אריות ירושלים שחותם את, ככל הנראה, את המשחק המדהים הזה.
ואנחנו נראה כאן ניסיון ביתה של ירושלים. Yo, guys, guys. איזו סיום משחק מדהים לאריות, שובר את הלב למורדים. שולץ עם ניסיון הביתה, סנאפ לא טוב, ויש כאן ניסיון מסירה לשולץ בכל זאת. אנחנו כאן ממש 29 שניות לפני הסיום, הלל גולדשטיין עם הביתה, ואייקי בודנר תופס את הכדור בקו ה-12 ומשתחרר ומופל שם, יש שם דגל גם. ואנחנו רואים כאן משחק יריבות שבסוף הרגשות גוברות קצת בסוף. The result of the play is a first down. Lion. היה כאן ככל הנראה פאמבל בסוף המהלך. אז אנחנו סיימנו את המשחק הזה, כי הליון זה כנראה יסיימו את המשחק עם קריאות ברך. ואכן אנחנו רואים את האריות שהולכים לכרוע ברך ולסיים את המשחק הזה. לפני סוף השידור אנחנו נודה למדברים תקשורת על השידור הזה, ליהודה וידבסקי, לחנינה לנדסמן על המצלמה. אנחנו נודה לכולם כאן, למורדים, לאריות שנתנו לנו משחק חנוכה בול מדהים, לצוות השיפוט על משחק חנוכה בול מדהים. אנחנו כאן מקמפוס הספורט, השם משפחת קראפט, בירושלים, ליגת הפוטבול הישראלית, השם משפחת קראפט, פתיחת מחזור מספר 5, חותמים את השידור הזה. אני בצלאל פרידמן, תודה רבה לכולכם. משחק מדהים, משחק מעניין. בסופו מנצחים אריות ירושלים 44-32 את מורדי יהודה במשחק יריבות צמוד. ואנחנו ניפגש בעזרת השם בשבוע הבא. חנוכה שמח לכולם. לילה טוב.